תמיד סיפרו לי שאתה אוהב את הערים. מקום מוזר להיפגש בתכלס. לא יודע כל כך מה לצפות ממך. לא יודע מה אתה. אבל אני מנסה קצת להסתגל לזה. תמיד דמיינתי שאתה אומר לי איזה בדיחת קרש. אני כאילו צוחק בכוח, אתה יודע, פשוט שלא יהיה מביך. קיוויתי שתוכל להכיר אותי. אתה יודע מה, למה לא? היי, אני מירון, בן 24, ביולי. אני הבן שלך. לומד הנדסה באוניברסיטת תל אביב. כן, נכון, שמאלני בכל מקום, אבל לא אכפת לי. הכרתי מישהי, התחלנו לצאת לפני איזה חודש. זה היה בבית קפה, היא הזמינה הפוך. עמדתי מאחוריה בתור, היא הסתובבה, וכל ההפוך עליי. היא הזמינה אותי אחרי זה לקפה לפיצוי. היא חמודה, היית אוהב אותה. בלונדינית, נמוכה כזאת, דומה לאמא. חוץ מזה, לימודים זה חרה. אבל אנשים טובים, מרצים מעולים. אז אתה יודע, מתקדמים עם זה. תמיד רציתי ללמוד הנדסה. תמיד עניין אותי לעצב, לתכנן, ללמוד. אני מאוד רעב לזה. תמיד רציתי, לא יודע, יש לי את החלום הזה שללכת ברחוב ולראות את הבניינים, מבנים, כל מיני דברים כאלה ולהגיד, זה שלי, אני עשיתי את זה. מה אני עושה, אלוהים אדירים? תמיד רציתי להכיר אותך, אתה יודע? לדעת עליך משהו, לדעת שלא בחרת את זה, שלא עשית את זה בכוונה, שחשבת צעד אחד קדימה, שלא חשבת שזה יקרה. שלא היית צריך לעשות את זה לבד. אף אחד לא צריך לעשות את זה לבד. אף אחד.